שלום יהודה שרוני, ושלום לגיורא הרטוג, לשעבר מנהל מחלקת החקירות ברשות לניירות ערך. בוקר טוב, תודה שבאת אלינו. יהודה, אפשר מעבר לזה שאתה פרשן כלכלי בכיר להגיד שאתה גם מקורב לנוחי דנקנר? מקורב זה לא הגדרה טובה, אני מכיר אותו הרבה מאוד שנים. יש לך לא מעט שעות איתו, אם אני זוכר נכון. כן, בהחלט. קודם כל, איך הוא עובר את התקופה הזאת? אמרנו קודם שזאת שנה שהוא היה בטח מעדיף למחוק מכל לוח אפשרי. כן, אין ספק. זו תקופה קשה מאוד עבורו, אין ספק. גם הפרסומים פוגעים לא רק בו, אלא גם בקבוצת IDB, כפי שאנחנו רואים ירידות חדות. איך בן אדם יכול לנהל כל כך הרבה עסקים שהוא נמצא בחקירות, שהוא נמצא בהתעסקות, שהוא נמצא ב... החקירות היו ביומיים האחרונים, הם עברו. אני יודע מבדיקה שעשיתי שהוא הגיע אתמול כרגיל למשרדים, אני מניח שגם היום, גם שלשום, הוא מנסה לעבוד כרגיל ולשדר עסקים כרגיל. הוא גם אמר בהודעה שהמניה צמחה בכמה כבר? המניה עצמה ירדה בלמעלה מ-15%, אבל אגרות החוב גם ירדו. אגב, בסוגריים אפשר לומר, אם נוחי דנקנר כל כך לא משפיע על IDB, הוא לא תורם, איך יכול להיות שכתוצאה מהחקירה שלו המניות כל כך מושפעות לשלילה? אתה מכיר אותו, כן. הוא איש שנמנע מתספורות והתנהג נכון. כטייקון כאילו מזן אחר. הוא יכול באמת ברגע קשה לטעות כל כך? יכול להיות שזאת הייתה טעות. שוב, אני לא מכיר את פרטי החקירה, אפשר לומר רק מה שבאופן פומבי. אני לא מאמין שבמודע הוא היה עובר על החוק, בזה אין ספק. יכול להיות שהוא לא קיבל עצות טובות, או יכול להיות שלא. הוא עצמו טוען שהוא לא נתן הוראה לעבור על החוק בכל מקרה בפעילות במניות IDB. אז אני רוצה, לפני שנחזור על זה, לשאול אותך גיורא, לבקש ממך, שתסביר לנו מה הוא עושה. כן, אין לי ספק שגם רוב הצופים שלנו, גם אנחנו, אתה יודע, לא מצליחים להבין. אז בוא ננסה לסדר את זה באמת בצורה הפשוטה ביותר. אוקיי, אני אנסה באמת לפשט את הנושא, מפני שמדובר על עבירה שקוראים לה תרמית בניירות ערך. אף אחד בעצם לא מבין מה מסתתר מאחורי פרטי העבירה הזאת, ולכן העם באמת קורא לזה הרצת מניות. וצריך להמשיל את הסיפור הזה בעצם כמו לשוק של קונים ומוכרים. הסבר לנו. וכשיש קונים ושיש מוכרים, בסופו של דבר השוק קובע את המחיר. ככל שיש פחות סחורה, יש יותר ביקוש, ככה המחיר עולה. אז מה נטען שהוא עשה? אז בעצם נטען שהוא באמצעות אחרים, ולפי טענת הרשות, כמו שהציגה את הנושא בבית המשפט, הוא הזרים עשרות מיליוני שקלים על מנת שתהיה פעילות במניה. למה זה לא בסדר? זה כסף שלא היה? אני הכל ניזון. הכל לכאורה והכל ניזון. מדובר לפי טענת הרשות שמדובר בכספים שלו שנמסרו לאחרים באמצעות שני בתי השקעות אחרים, שם שפורסם אתמול, איתי שטרום, ISP. אותה להם כסף שלא מניות? נכון, וכתוצאה מזה הם יצרו פעולות של מחירה, של קנייה, שהן לא פעולות אמיתיות, הן פיקטיביות. אבל למה? הכסף נכנס. אם ירשו לי להסביר את זה במילה, הוא רצה לגייס כסף. האינטרס שלו היה לגייס, שוב, לפי החשדות, כשמחיר המניה או שווי החברה כמה שיותר גבוה ככל שיותר. ולפי החשדות ניסו להעלות את שווי החברה כלפי מעלה כדי שהיקף גיוס ההון יהיה יותר גבוה. אבל אני רוצה להבין למה זה לא חוקי. כי אם בן אדם מלווה או מבקש שמישהו או בכספו שלו קונה המון מניות של עצמו, איפה החוסר חוקיות פה? אם הכסף לא מזויף. סליחה, אם הוא באמת היה רוצה לקנות, אוקיי? אבל הוא קנה. סליחה, הוא בעל עניין, הוא בעל שליטה. לא הוא קנה. אחרים קנו בשמו ובכספו. הוא לא קנה, זה מה שהרשות תצטרך להוכיח בסופו של דבר, הוא לא קנה בגלל שהוא באמת רצה את המניות. מפני שאם הוא באמת היה רוצה את אותן מניות, אז הוא היה צריך גם לדווח כבעל עניין, זה מה שהחוק, שהציבור יודע שבעל עניין, שהוא עצמו קנה, סליחה, זה אומר שבאמת הוא מאמין במניה, והציבור קורא את זה. אני רוצה להבין את הנקודה. העבירה היא בזה שהציבור לא יודע שמי שבעצם קנה את המניות הוא בעל העניין, זאת העבירה? לא.
זה אחת האפשרויות. ההשפעה, זה נקרא השפעה בדרגי תרמית. זאת אומרת, הוא השפיע על שער המניה לא באמת מתוך כוונה לקנות אותה, אלא כדי לקדם אינטרס אחר שלו. לא, הוא קנה, היו שם פעולות של קנייה ומחירה. אני רוצה להדגיש את זה כדי להבין את כל מסגרת הפעילות. זה כמו שאתה עומד בחנות, ועומדת מישהי לידך ואומרת לך, תשמע, אני קניתי את זה, זה הדבר הכי מדהים שהיה לי בעולם, זה שינה את חיי, והיא הבת של בעלת החנות. והיא הבת של בעלת החנות. זה מה שאני שואל, אם העניין הוא בזה שהוא הסתיר את הזהות שלו. לא, העניין הוא שפעולות הקנייה לא נועדו על מנת לקנות, מפני שבמקביל לזה בוצעו פעולות מחירה במחיר נמוך יותר. אוקיי? זה לא הייתה פעילות של באמת מישהו שרצה לקנות את המניות, אלא זה נועד כדי להעלות את שער המניה. זה בהחלט פלילי. אם הוא באמת היה רוצה לקנות, הוא היה מוכן גם לשלם מחיר גבוה, זה אחלה, זה על הכיפק, זה מצוין. אבל במקביל, אותם אנשים שפעלו בשמו, הם מכרו את המניה באותו זמן בשער נמוך יותר. אבל הוא עשה את זה כדי להציל את המפעל הזה, נכון? הוא עשה את זה כדי להזרים כסף ל-IDB, כדי לשפר את הנזילות שלה, אם הוא עשה את זה. וזה מה שהולך איתו לבית המשפט? לא. משהו, אני לא יודע אם זה יגיע למשפט, או זה עוד לא בטוח, זה צריך להגיש המלצות לפרקליטות וכו'. דברים כאלה עלולים להימשך שנים. אני לא בטוח גם אם תהיה המלצה. אבל מה שחשוב כאן להדגיש, אם יוחלט להגיש כתב אישום, צריך להוכיח שבאמת הוא התכוון להשפיע על שער המניה, ובאמת הפעילות של אותם ברוקרים נעשתה מטעמו באמצעות הנחיות ישירות שלו. העובדה שעלו על זה זה בגלל האזנות סתר, או בגלל שמישהו בא וסיפר? לא, כי פורסם שיש תמלילים של השיחות. לא, התמלילים של השיחות היו כבר אחרי הפעילות. אני מניח שראו פעילות חריגה במניה. רשות ניירות ערך עוקבת, וזה אולי גיורא יכול לומר, בצורה שוטפת אחרי המסחר בניירות, ואם רואים פעילות חריגה שאין לה הסבר, הם מתחילים לבדוק. אני מאמין שהיו גורמים נוספים שהזרימו את המידע לרשות ניירות ערך. צופה מודע שביקש לו להגיד את שמו, למרות שאני מדובר ששואל האם הוא יכול לגמור כמו אלבין? כי אלבין חס וחלילה. אני מקווה שלא. אז אנחנו לא במקום הזה עוד. התשובה היא איומה. כן. כן. שאל? לא, את. טוב. לא, אני באמת תוהה אם הדבר הזה, היו לו תקדימים. כלומר, איך נגמרו פרשיות קודמות כאלה? כי אם ברשות ניירות ערך עוקבים, אני מניחה שזה מניסיון. כן, אז כמובן, אני לא יודע אם אתם רוצים שאני ארחיב על נושא של המעקב, איך רשות ניירות ערך בעצם... אנחנו רוצים, אבל יש פרסומות, אז יש משפט קצר לסיום. היו בהחלט הרבה מקרים של עבירות. אני לא זוכר מקרה שדמות באמת בעל שליטה בחברת החזקה. כן, בקליבר הזה. כן, בקליבר הזה, אני לא זוכר מקרים כאלה, בטח... אפשר גם לומר שחקירות מהסוג הזה של השפעה בדרגי תרמית, מאוד מאוד קשה להוכיח אותם בבתי משפט, ובמרבית המקרים הם נגמרו בלא. בקיצור, אל תספידו את נוחי דנקנר. צריך לומר לסיום לגבי מה שאמרתי בהתחלה לגבי העמלות בנקים. אתה אומר שהכספומט זה רק על הכרטיס של... רק כרטיס של משיכת מזומן. זאת אומרת, זה לא על ויזה שאתה מושך, אלא רק אבל כרטיס יש לי בשורה טובה בשבילך. גם אם משנים את מועד החיוב בכרטיס האשראי, עד היום גבו על זה עמלה, מהראשון לינואר לא גובים על זה עמלה. הנה, עוד עמלה מיותרת שהופסקה. שוב, היא תבוא בדלת אחורית. חברים, תודה רבה.